הלו, בני? טוב, מה שלומך? נשמע? בסדר, מה העניינים? בסדר גמור. ראית גם בית המלכה? The Queen's Gambit. אין לי את ה... אין לך נטפליקס, כי זה עולה כסף. תגיד... לא, כי אני לא ראש של רואה. יש את הטלוויזיה רגילה, את הכבלים, מי יום רוצים? אין לי ראש לזה. אני מוצא לי כבר טלוויזיה רגילה, אני אפילו לא נכנס ל... איך קוראים לזה? VOD? כן. שיש סטריה, לא, יש את... אני ממש משודר באותו רגע. אוקיי. אבל את הסדרה הזאת אני ממש ממליצה לך. אני לא אוהב סדרות של בנות. זה צריך. פסיכולוגיה. זה משהו משהו. כן. הסתכלתי לתקרה כמו שהיא מסתכלת, אני אפילו שש בש לא ראיתי. אני רואה שר. זה היה לאימהות וזה... לא, זה לא, נו, זה... אין לי כוח. איי, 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 טוב. זה משהו משהו. יפה, אני... בסדר. טוב, לא נעשה את זה בחיים. לא שמעתי את החדשות אתמול. מה קרה? יש לנו אסטרונאוט ישראלי שני. תגידי לי מזל טוב. אה, זה אתה? כן. אתה טס? מה? הם עוברים בדיוטי פרי. לא יודע, אבל איתן סטיבה, אם אני אומר את השם משפחה שלך נכון, איזה כיף לך, וואו. כן. איזה אסקרב, זה. קח אותי איתך? רגע. קח אותי, קח אותי, קח אותי, את זוכרת השם. לוקח רק אנשים שראו. אתה זוכר את השיר, קח אותי, קח אותי, קח אותי, קח אותי, לא, בוא נתקדם לדבר. את ים כאילו, טוב, 65% מערה בקרקום בשני הכיוונים, יש גם עומסים כבדים ליוצאים מחדיש ומברקאי הבוקר. מה קורה שם? זה תאונת הדרכים שקרתה באזור מחלף עירון. יש לנו בצפון לוחמי הגטרות למסריק, וגם תמרה אבליים שרק גודל וגודל. 471, תאונה, חבל, משעריה עד מחלף גת רימון, אמרת לא לצאת מפתח תקווה, אנשים יוצאים... למה? שאלתי למה. אה, למה? נכון, נכון. אם אני הייתי גר בפתח תקווה לא הייתי יוצא. פלאפל טוב. שם הכל טוב. נכון. יש לנו חברה טובה. נכון. דאבה הדסי, הייתה עורכת התוכנית. טוב, בגביש החוף אולגה לענה יש שם רכב תקוע, גם שם אנחנו מקווים שזה לא יתפתח למשהו רציני. שאר העומסים, איילון 35, אשקלון אשדוד, איילון דרום. צאו בסבלנות, צאו בזהירות, תשמרו על הבוקר שלכם. והוא ישמור עליכם בחזרה. בדיוק. אולי תגיעו לחלל. נגיד, בני, היה לו בבזוקה או לא היה? עדכוני תנועה מאולפן גלגלצ, כביש מספר 65 עמוס מצומת ערה עד צומת קרקור בשני הכיוונים. בכביש החוף, עומס תנועה מכיוון אולגה עד מחלף ינאי. איילון דרום עמוס משמריהו ומזרח עד מחלף השלום. בכביש אשקלון אשדוד, עומס תנועה מניצנים לכיוון מחלף אשדוד. עכשיו, תחזית מזג האוויר, ניר רחמים, חזאי גליצה. מזג האוויר היום מתבהר ותורש עלייה קלה בטמפרטורות. בצפת היום טמפרטורה של עד 18 מעלות, במישור החוף 24, בירושלים 20, בבאר שבע 23 ובאילת 27 מעלות. מחר ובחמישי מזג האוויר יהיה נאה עם עלייה קלה נוספת בטמפרטורות, וביום שישי ייעשה מעונן בפרקים מלווה גשמים מקומיים במרכז ובצפון. אלה החדשות שעורכים מוריה אסרבונברג ויובל Thank you.
אני